אני מצטלמת בשביל מגזין את. הם עשו לי כל מה שאתה רואה. סטייל ביונסה ממש. כן? You find us like that? לא דיאנה רוס יותר? תלוי איזה דור את שואלת, את יודעת. נכון, היית הדור שלי, דיאנה רוס. ביונסה או דיאנה רוס? מה זה משנה? למה סרט מותר לחיות בסרט יום אחד? בכל זאת, לא כל יום את מצטלמת לשער של מגזין. ומה תגידו, יש לה גם ניסיון. בעבר עשיתי קצת דוגמנות שהייתי צעירה ויפה, אז אני אנסה, כן, לזכור מזה. יש לך את המבט שלך למצלמה? לא, עוד לא. אני צריכה שידריכו אותי. מה צריך לעשות? למרות שהיא לא נראית, מסרית כבר בת 42. היא חיה את החיים הבורגניים ממש לפי הספר, יש לה בעל, שני ילדים, בית ברשפון, די ג'וב כמעצבת פנים, אבל בחודשים האחרונים מתמסרת דווקא לבישול, וזה מה שהביא לה הרבה הכרה. בחיים לא חשבתי שאני אהיה מפורסמת. אצלי פחות מתעסקים עם המפורסם. הילדים שלי בקטע של התחרות, הם רוצים שאני אצליח, אז כל הזמן שואלים, אמא, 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 מה קורה? עברת, עברת, את עוברת, כן. בינתיים את שומרת על הגאווה לילדים שאת נמצאת כל הזמן במרפסת. כן, כן. זה לא כל כך נעים להיות במרפסת. זה משעמם לילדים שלי. ביום שאני במרפסת, הם אומרים, אמא, את לא בישלת, לא ראינו כלום. אז אמנם שאני רוצה להיות במרפסת, כי זה מקום מאוד די סקיור. בבית לפחות את עדיין מבשלת לילדים? כן, בטח, אני מבשלת לילדים. אין אף אחד שבשל חוץ ממני לילדים. הם גם שופטים אותך ככה? הם מבקשים שתביא להם את המנות לטעום? מאז שאני במאסטר שף, כל אחד שופט אותי. את רוצה ממה שיצא לך? כן. לפני זה הכל, כולם חשבו שאני מבשלת מעולה והכל טעים. עכשיו אומרים לי, חסר מלח, אם היית עושה ככה. אז קצת שינה לי את הבית, את החברים. אז זה גם מתחיל להצפן שיש לי שופטים שם, אני לא צריכה שישפטו אותי גם בבית. מי יותר קשוח? השופטים בבית יותר קשוחים, כי לא מתחשבים ברגשות שלי. מסרית נדדה כמעט בכל עיר בעולם, אבל נולדה באתיופיה. עוד בשלב האודישנים אפשר היה לראות שהיא מאוד מחוברת לשורשים שלה. אני מכינה מאכל אתיופי שקוראים לו דורו וואן. אבל כשמדביקים לה בכוח את התווית העדתית, היא קצת פחות מתלהבת. אני לא מנסה להציג שום קהילה. נראה לי הדיבורים האלו שזה שנה של אתיופים, זה קצת כבד לי לקחת את זה. אבל אם זה מה שיעזור לי לנצח את מאסטר שף, אני אשמח להיות בשנה של אתיופים. אני עדיין מתרכזת באיך לחתוך בצל נכון.